קודם כל תודה גדולה לכל מי שהגיע ובחר להיות כאן. בטח דברים כאלה שיש כל כך הרבה דברים אחרים חשובים מאוד לעשות. ואנחנו מקווים שהערב הזה יהיה לכם משמעותי ומענה, ושככה תצאו ממנו עם הרגשה טובה. אז ככה קצת על אשדוד טוקס במילה. זו יוזמה מקומית שהקמנו בעצם 3 אנשים פעילים חברתיים אשדודים. אלכס פאנוב שכאן מאחורי ההגברה, גילוי נאות גם בעלי היקר, שמואל סרדינס שנבצר ממנו להגיע היום בנסיבות משמחות, ואנוכי. אשתו עוד שנייה יולדת. לילדה. המרצים שלנו זה אנשים שצמחו מתוך הקהילה, מתוך השטח, אנשי מקצוע, פעילים חברתיים אשדודים, מתנדבים, שיחלקו איתנו מהידע שלהם ויאפשרו לנו רגע הצצה גם לעולמות התוכן שהם מתעסקים בהם, אבל גם לדברים מאוד מעניינים אחרים. השנה התקיימו 3 ערבים. הערב הראשון התקיים ממש לפני שבוע באופן ואלי. זו הזדמנות נהדרת להגיד תודה לפלורי על שותפות הדרך וגם על הערב הקודם וגם על הסיוע בערבים האלה. והערב השני התקיים היום. הוא יעסוק בשיווק, הוא יעסוק בעסקים, הוא יעסוק בהתפתחות אישית. 3 נושאים שאני בטוחה שיהיו בעל ערך עבור כולנו במידה זו או אחרת. הערב השלישי יתקיים בשבוע הבא, אנחנו עוד נדבר עליו, אני לא אלאה אתכם בפרטים עכשיו. אז הערב אנחנו כאן כדי להשתחרר וליהנות קצת, אבל רגע לפני שאנחנו רגע צוללים פנימה, אני רוצה להגיד שבחודשים האחרונים אנחנו נמצאים באיזושהי טלטלה. אני חושבת שאי אפשר לא להתייחס אליה ולא לשים רגע את הדבר הזה על השולחן, כי בעוד שאנחנו נמצאים כאן לוחמים בשתי חזיתות חיילים, אנשים עקורים מביתם, ודברים מאוד מאוד מצערים קורים, אז מכאן אנחנו רוצים להגיד שאנחנו שולחים בריאות והחלמה מהירה לכל הפצועים, שאנחנו מאחלים שיגיעו בקרוב ימים טובים יותר, ושבפעם הבאה שנקיים את אשדוד טוקס, בסשן הבא, כולם יוכלו לחגוג כאן איתנו, או בבית שלהם, עם המשפחות שלהם, עם החברים שלהם, גם אלה שנמצאים מעבר הגדר וחסרים לנו מאוד מאוד היום. אני רוצה להודות שנייה לשותפים שלנו. קודם כל, לשותפים העיקריים שלי, שבלעדיהם הערב הזה לא היה קורה, וגם הערבים הדומים לו, אלכס ושמואל, לשלומפר ולחיים היקר, שמואל כאן אכסניה בפעם השנייה, הוא ערך גם ערב בשנה שעברה, לאלון היקר שהתנדב לצלם את כל הערבים שלנו כדי שיהיה לנו תיעוד של האירוע הזה, גם למרצים וגם לכם וגם לכל מי שלא הספיק ונבצר ממנו להיות כאן היום, לאביאל שסייע בכל הצד הטכני, לפלורי כמובן, ולמרצים היקרים והיקרות שלנו שהגיעו והכינו מראש ומתרגשים ומחכים ממש לעמוד כאן מולכם ולשתף אתכם בידע שלהם, וכמובן לכם שכבר הודיתי לכם בתחילת הערב, אבל אני חושבת שזה הכי משמעותי, כי בלעדיכם הדבר הזה לא היה קורה, ומגיע לכם כפיים. טוב, אז נראה לי שאנחנו בשלים להתחיל. אני רוצה להזמין את המרצה הראשון שלנו, קוראים לו שי יגיד. שי ידבר איתנו בעצם על איך להפוך להיות כוכב שיווק ברשתות. תוך 10 דקות אתם תלמדו מה שעסקים ועצמאים, בעלי עסקים לא מצליחים כבר שנים. שי עוזר כבר 15 שנה לבעלי עסקים לצמוח על ידי איזושהי שיטה שהוא פיתח לשיווק, פרסום ותוכן שמשלבת בתוכה מיתוג אישי ועסקי מקורי. כך שהתוצאה היא שהם הופכים למותג ברשתות, אבל גם בחיים, ומשפרים רווחיות ותוצאות עסקיות. אז שי, הבמה שלך. תודה רבה, שלום לכולם, ערב טוב, איזה כיף לראות אתכם. אהלן. כיף באמת לראות אתכם. פלורי, לא ראיתי אותך. אהלן.
אז נעים מאוד, אני שי יגיב, ואני מתעסק באמת עם כל מה שקשור לעולם הזה של שיווק ופרסום כבר המון שנים. ומעניין אותי ככה, באנו ליהנות, אתם יודעים ככה קצת האווירה, אנחנו יודעים שאנחנו, כמו שהיא אמרה, האווירה קצת קשה וכולי, וקצת טיפה להשתחרר, אני חושב שזה הניצחון שלנו, אני חושב שזה שאתם יודעים, אנחנו כן יוצאים, כן עושים קצת דברים, זה שם אותנו קצת במקום הזה של כן לנצח, וכן להוביל, וכן להיות עם הראש למעלה, וכנגד כל הסיכויים, ובאמת אני חושב שזה חשוב, באמת שאפו לזוג פנוב, לכל אלה שעוסקים במלאכה הזאת, מה שנקרא כל מי שככה עשה את זה. אז אני רוצה להגיד, ככה ישר לקפוץ, אין לנו הרבה זמן, זה מדליק, זה ככה ספיד, הרצאות ספיד כאלה מהירות, ואני באמת רוצה לחשוב איזה ערך אני יכול לתת לכולם פה. עכשיו, מעניין אותי כמה אנשים פה הם כן קשורים איכשהו לעסקים, ושיווק מעניין אותם בהקשר של עסקים. מרים את היד, נחמד, סבבה, וכל השאר גם מעניין אותם, אני משער, כי כל מה שקשור היום לשיווק ושיווק עצמי שלנו ברשתות, זה גם דבר שאתם יודעים, הוא נורא חשוב. הנושא הזה שנקרא, קוראים לזה בהגעה המקצועית פרסונל ברנדינג, אתם יודעים, מיתוג אישי. המיתוג האישי שלנו זה איך שאנחנו נראים בעצם ברשתות, וזה היום הקורות חיים האמיתיים שלנו. יש פה מישהו מי יש לו חשבון לטיק-טוק? אוקיי, זהו? מי יש לו אינסטגרם? וואו, אוקיי. כל החבר'ה של אינסטגרם דחוף להיכנס לטיק-טוק, להתחיל לפתוח חשבון, חבר'ה, זה הדבר הבא, זה כבר הדבר הקיים. ולמה זה חשוב? אני דווקא רוצה לדבר קודם כל לכולם ברמה הזאת של גם אנשים שרוצים להעביר את עצמם בצורה נכונה. זאת אומרת, אנשים שיש פה למשל אנשים מהעולם העסקי והפוליטי. יש פה אנשים שהם פשוט שכירים, אבל יודעים שהעבודה הבאה שלהם גם תלויה מאוד באיך הם נראים ברשת. אתם יודעים. זה הדבר הראשון שהם מסתכלים עליכם כשאתם שולחים קורות חיים. זה לא מעניין הדף הזה, הרי נכנסים ומסתכלים לראות מי הבן אדם. זה הדבר הכי מעניין. ומה שיפה זה שאפשר להנדס את זה. אתם יודעים, אתם יכולים לעצב ולהנדס ולעשות את הכל, כמו שמי שבעולם העסקי יותר ובלינקדאין ודואג שהכל יהיה ככה באנגלית, מדוגם, כמו שצריך, זה נכון לכל רשת חברתית. ואתם יודעים, יש המון אנשים שהתפרסמו והצליחו בחיים כי הם פרצו דרך הרשתות החברתיות. עכשיו, אני מאמין שכולנו מיוחדים, לכל אחד יש משהו מיוחד, וכל אחד יכול לעשות משהו שהוא אישי שלו, שיכול לגרום לו להתבלט, שיכול להוציא את האני האמיתי שלו החוצה. עכשיו, זה נשמע בנאלי וזה נשמע שכולם יודעים את זה, אבל בואו נודה, אף אחד לא עושה את זה. זאת אומרת, כמה אנשים פה מעלים פוסט פעם בשבוע? יום איטין, פעם בשבוע. אוקיי, זה ניצנים. רוב האנשים לא עושים את זה. רוב האנשים הם פסיביים, והרשתות גם מלמדות אותם, אם שמתם לב, רק לצפות. זאת אומרת, אם עשו לך כבר לייק, זה וואו. תגובה בכלל, לא לדבר, אין מה לדבר. בטח, תמיד. כי טיק-טוק, הקטע שלו, קודם כל... מה הייתה השאלה? כן, השאלה שלה הייתה למה טיק-טוק, שאמרתי וואו, אתם חייבים להיות בטיק-טוק. אז טיק-טוק היא רשת שהמהות שלה זה וידאו. וזה מה שמחליף את הטלוויזיה במרכאות. זאת אומרת, זה הדבר הכי קרוב לטלוויזיה שיש היום. אנחנו כבר, לא יודע מי פה מוצא את עצמו כשהוא רואה טלוויזיה, הוא בטלפון. מכירים? מישהו מזדהה עם זה? אוקיי. אז פעם זה היה יוטיוב, ויוטיוב עדיין, דרך אגב, היא הרשת הכי חזקה. אבל בטיק-טוק אנחנו יכולים, הווירליות שם היא מטורפת, זאת אומרת, יש לנו סיכוי הרבה יותר גבוה שם לקבל המון חשיפות. זה כבר הולך ויורד, אבל זה עדיין, בוא נגיד, הרשת הכי חזקה עם הפוטנציאל שלכם לצמוח שם. והדבר האמיתי, אנחנו יודעים, אנחנו יכולים לדבר שעות על שיווק ואיך לעשות וכולי, אבל הבעיה האמיתית של כולנו זה שאף אחד לא עושה. רוב האנשים הם אובר ביקורתיים, אנחנו אובר עם שיפוטיות עצמית, ואיך אני נראה ומה אני עושה ואיך זה ייראה ואיך זה יצא. וזה מה שדופק אותנו. אתם יודעים, זה מה שדופק אותנו בסוף. כי גם אם, שוב פעם, לעסקים זה הכי obvious, אבל גם אם אתם אנשים פרטיים, שאתם חרדים אפילו לפרטיות שלכם, יש דברים שאתם רוצים להעביר, מסרים שאתם רוצים להעביר, כי בסופו של דבר זה הדברים שיעזרו לבדל אתכם, למתג אתכם. זה העניין הזה שנקרא מיתוג אישי. זאת אומרת, מיתוג אישי זה בסוף איזה רושם קיבלתי מהרשתות שלכם.
עכשיו, כל בן אדם שיש לו אפילו איזשהו תחביב, איזשהו נושא שהוא אוהב, איזשהו רעיון, כל אחד יש לו משהו מיוחד שהוא יכול לדבר עליו או לדבר על משהו שקורה. זאת אומרת, הנושאים עצמם זה לא באמת כזה קשה למצוא אותם. הבעיה היא הכי גדולה היא איך לבוא ולהגיד fuck it, אני עושה את זה. זאת אומרת, אני מצלם ואני מעלה ואני לא דופק חשבון יותר מדי. וזה בעיקר הצעירים, אתם שמים לב. כי הם לא רואים בעיניים, אין להם את כל החסמים שיש לנו. אנחנו גדלנו, עם הסביבה שגדלנו, ומה שלימדו אותנו, ואיך שלימדו אותנו, והביקורת הזאת היא פשוט חונקת והורגת עסקים, וגם אנשים. ולכן מה שאני רוצה באמת לעזור פה ולעודד את האנשים, זה למצוא את הדבר הייחודי, איזשהו נושאים שאתם חושבים, שקל לכם אפילו רק לכתוב טקסט. אתם יודעים מה? אל תצלמו את עצמכם בווידאו, בואו נתחיל מלמטה. לכתוב איזשהו טקסט, להעלות תמונה שלכם, ובדרך כלל זה השלב הראשון. השלב השני של מי שכבר עושה את זה, זה הוא מעלה סטורי. יש כאלה שגם ציינים את עצמם בווידאו בסטורי, אבל הם בחיים לא יעלו את זה לקיר שלהם. מכירים את האנשים האלה? וזה הסטורי הוא כזה חזק דרך אגב. הרוב האנשים נכנסים, הרי רואים וגוללים, זה סטטיסטית, בסטורי ולא נכנסים לפרופילים בכלל. כי זה הניוז פיד, זה הניוז, זה החדשות. אמרנו חדשות, רגע, אנחנו רגילים לזבזב, אז זה הזבזוב שלנו פשוט. וכשיש את הכוח הזה, תקשיבו, מהמכשיר של כל אחד מאיתנו, שיש לכם עכשיו לידכם בכיס, אתם יכולים לשנות את העולם, בסדר? באמת זה ברמה כזאת. אתם יכולים ליצור שינוי, אתם יכולים להביא לתודעה הציבורית נושאים, ובאמת לפרוץ החוצה. יניב, אתה מחייך כי אני משער שאתה יודע על מה אני מדבר. חשבתי על משהו אחר. אוקיי, ננסה את זה אחר כך, אנחנו מוגבלים בזמן. אז שתדעו, באמת, אם יש משהו ואני אשמח לשאלות דרך אגב, כל מי שיש לו, כל מי שחושב, מישהי שאולי תמיד רצתה לעשות, אבל לא באמת נכנסה לזה לסוף, כל מי שיש לו איזשהם שאלות, או משהו, תרגישו חופשי, תרימו יד, אני אשמח כאילו, כיף. טיק טוק חסומה בהרבה מדינות בעולם, למשל לא עוד. כי רוגלה סינית וכו'. מה אם מחר ארצות הברית חסמת את טיק טוק? אוקיי, שאלה מעולה, אתם יודעים שגם עוד מעט רוצים לסגור את טיק טוק. הרי... אני אשאל עוד פעם, הוא מדבר על זה שטיק טוק ברשת ספציפית כזו או אחרת יכולה להיסגר פתאום, או כל מיני דברים כאלה. הרי אנחנו בסחירות שמה. אנחנו לא משלמים, אנחנו רואים קצת פרסומות, ואתם יודעים, במקום שאתם נמצאים ואתם לא מבינים למה אתם לא משלמים ומה המוצר, אז אתם המוצר. אנחנו המוצר, כי אנחנו מקבלים את הפרסומות שם. והשיטה דרך אגב להתמודד עם זה, היא להעלות את התוכן שלך בכל רשת אפשרית. וזה קל, זה לוקח דקות, זה אותו סרטון או אותו טקסט, קופי פייסט, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, לינקדין, טוויטר, לא חסר רשתות, יוטיוב. אבל שוב פעם, זה לא הצד הטכני, וזה אף פעם לא היה הצד הטכני. האנשים, סתם, עולם הצילום, אנשים היום משקיעים במצלמות וכולי, והיום עם הטלפון הפשוט שלנו אפשר לעשות דברים מדהימים. ממש מדהימים. אז כל העניין הוא שבאמת, מה שאני רוצה רגע לנסות להעביר פה זה את החשיבות של הדבר הזה, כי הולך להיות הבדל מאוד משמעותי בין כל מי שהוא פסיבי וסטטי ולא מעלה, לבין אנשים שכן מעלים. אפילו אם הם צוחקים על עצמם, בסדר? אפילו הם עושים בושות בכל אותם מסתלבטים עליהם. זה לא מעניין, כי מי שמצליח לנטרל את עצמו, אז בסוף, פעם אחרי פעם, זה לא חייב להיות מושלם, בסוף הוא עולה. אוקיי? פיס. וזהו, וזה מה שאני רוצה להגיד לכם. תבין, אני רוצה שתבינו את זה, אני אספר לכם כאן סיפור אישי לסיום. כן. לא, בדיוק, זה הדבר הבא. אנחנו בדרך כלל מסתכלים מהר כמה לייקים היו ונכנסים ומרעננים וכל זה, זה לא מעניין. אני תמיד אומר את זה, גם אפילו בסרטונים שלי, שיש לי סרטונים שרק אמא שלי עושה לייק. ומעולה, ולא אכפת לי, אני בכלל לא מסתכל על זה. למה? כי אני מהנדס את הרשתות שלי בצורה כזו שלקוחות פוטנציאלי שצריכים עכשיו שיווק לעסק או whatever, הם באים והכל מהונדס להם בול, סרטון אחרי סרטון, אני יודע מה אני מעביר, יש לי אסטרטגיה מאחורי זה. אז זה בכלל לא מעניין אותי כמות הלייקים. ובוא נגיד שמי שזה מה שמעניין אותו כשהוא מסתכל אצלי בפרופיל, הוא גם ככה כנראה לא קהל היעד שלי. כי מעניין אותי שאנשים יבינו את התוכן ויגידו וואלה, בן אדם מדבר לעניין, או אני מתחבר לנושא הזה. אני קצת מתרגש ככה, לשם, אבל בדיוק זה הסיפור האישי. לא רואים? אז מעולה. אז תדעו, אני הייתי, קוראים לי שי ביישן, כן, באנגלית שי, אני הייתי הכי ביישן בעולם. תבינו, כשאני הייתי הולך לרעיונות עבודה,
ידעתי שאסור לי לתפוס את הכוס שמוזגים לי, כי אני ארעד ואני אשפוך את מה שיש שם. אני הייתי יושב באוטו ואומר, נעים מאוד, אני שאגיד, הייתי מדקלם איך לדבר. זה היה הדבר באמת שהרג אותי, והייתי אומר, איזה מפגר. הייתי עוצר ודופק את הראש בקיר, והייתי עושה את זה פעם אחרי פעם, עד שאמרתי פאק איט. אמרתי, אני חייב להתמודד עם זה, וזה גם קשור לעולם הזה של הרשתות, אתם תבינו בסוף איך הכל מתחבר. והתחלתי, יש לי קהילה נוספת שנקראת אלמנטור, זה חבר'ה של בניית אתרים, הקהילה הכי גדולה בארץ, 11,000 איש, אחד אנשים שבונים אתרים. והתחלתי לעשות להם כנסים רק בשביל לדבר שם, לא בכלל עניינתי על מה אני מדבר. והתחלתי להתאמן על הקטע הזה ולעשות כנס פעם בחודש, ואז הגעתי למצב שהאימון פשוט, האימון הוא זה שעזר לי להתגבר על זה. אותו דבר עם הרשתות, האימון שלכם, לעלות ולנסות ולא לדפוק חשבון ולא לראות אף אחד בעיניים, זה בסוף מה שימצב אתכם ויגיע אתכם ליד שאתם רוצים להגיע אליו. אז שיהיה בהצלחה. תודה רבה לשי. ולדוברת הבאה. מוזמנים להכיר את אוריה שלג. בת 43, נשואה ואם ל3 ילדים, מעבירה סדנאות והרצאות לפיתוח מנטלי, אישי ומקצועי. בעלת ניסיון רב בייעוץ לפיתוח קריירה, כתיבת תוכניות עבודה עם מנהלים, הובלת צוותי חדשנות, ניהול פרויקטים רוחביים ופיתוח יוזמות מבוססות מחקר. בעלת BA בחינוך ו-MA במנהל ומדיניות ציבורית, מומחית בייעוץ מנטלי למנהיגות והשפעה, הנחיית קבוצות הורים ופיתוח. בסדנאות ובהרצאה היא תעביר לנו כלים לפיתוח מנהיגות אישית ומקצועית, לניהול מארג החיים, קריירה, הורות, חיים פרטיים, לניהול עצמי וניהול נכון. בהרצאה היא תדבר גם על מה זה ניהול זמן ואיך מנהלים את החיים בתוך שעון הזמן. אוריה, הבמה שלך. יש? נהדר. וואו, מפה זה נראה הרבה יותר מרגש, תאמינו לי. אז נעים מאוד אוריה, תודה על ההצגה. אני לפני הכל אגיד שאני סופר מתרגשת. אני רואה פה הרבה אנשים שאני אוהבת, אז זה מגביר את סף ההתרגשות לדעתי. אני אתחיל בתודה. קודם כל תודה על ההזדמנות, על הבית של שלומפר. זה בית של המון שנים, אז אלופים. אלכס, שירן, תודה לכם, זו הזדמנות מדהימה, זה לא מובן מאליו. קרין, סליחה, קרין, היה לי בראש, סליחה. קרין, ויש גם את שמואל, בגלל זה היה לי את השם השלישי. זה לא מובן מאליו שאנחנו כולנו נמצאים כאן, זה לא מובן מאליו שפינינו לעצמנו את הזמן, בכוונה אני הולכת לדבר על פאזל החיים. אז זה לא מובן מאליו שהצלחנו להכניס איזושהי משבצת שכולנו נמצאים כאן ברגע הזה, בזמן הזה. אני עשיתי מצגת שעבדתי עליה, לכן אנחנו נעשה את זה מהיר על פיה. בואו נכיר, לדעתי הציגה את זה נהדר, תזכרו 43, סופר גאה בדבר הזה, אבל הכי חשוב, אוהבת לחלום ולהגשים, לחבר בין אנשים ומידעים ולרקוד עם הילדים שלי. זאת אומרת, זה למדנו, עשינו וכן הלאה, ויש איזשהו אסנס, יש איזשהו מהות, שהוא באמת עושה אותי יותר מאושרת, ואלה הנקודות הקטנות האלה. אז בואו נכיר רגע, אותי הכרתם 30 שניות, מי נמצא כאן? מי פה סטודנט שירים יד? מי פה עובד, שכיר או עצמאי שירים יד? מי פה נוריד? מי פה סטודנט, עובד, שכיר, עצמאי קצת שירים יד? אוקיי. מי פה שכיר, עצמאי, הורה? שיש לו 1 או 2 וכן הלאה. אוקיי, זאת אומרת, אנחנו מבינים כאן רק מכאן שאין לנו רק משהו אחד. במהלך של החיים שלנו אנחנו לא רק בן אדם אחד כאוריה, אלא אנחנו גם מורה, גם וגם. אז לזה אנחנו באנו לכאן להבין את הפאזל של החיים מבחינתי. 60,000, מישהו יודע מה זה 60,000? מה המספר? זרקו. חבר'ה, תקריאו כמה שניות יש לנו לחיות בחיים? הלאה, 60 ימים. אוף, לא חילקתי את זה ככה. 60 שניות, 60,000. איך? מחשבות, על השתול. כמו שאומרים, שתול של המערכת. תכלס. 60,000 זה מספר המחשבות שעוברים לנו ביום. ותחשבו במציאות שלנו שקמנו ומשהו אחד עשה אותה לא טובה, עד כמה זה יכול להשפיע על כל ה-60,000.
ה-60,000 האלה, אתם יכולים כרגע, תעצמו עיניים ולחשוב כמה מחשבות יש לכם, על כמה נושאים תריצו. רץ לכם, כמה מחשבים, כמה חלונות פתוחים לכם למטה. כן, וואי וואי, זה בדיוק זה. על מה אנחנו חושבים? ניסיתי לעלות בוורד על דברים וזה אינסופי. מי שהספיק לקרוא את זה כמה שהוא יכול, נהדר, אלה כל מה שנמצא אצלי. מי שזה גם חושב על הדברים האלה, שירים את היד. גם פרויקטים, גם בית, גם פגישות שיש, גם השלמת, יש פה כוכביות. ההתחייבויות והבטחות לילדים זה בכלל יומן אחר לגמרי. האירועים העתידיים זה כל החלומות. יש פה כמה חבר'ה שכאילו לאורך שנים מבינים שהחלומות זה לאורך זמן, אז זה עתידיים ונהנים מהם. וחיות מחמד. הבנתי שארנבת זה לא אני. אז זאת אומרת, חיות מחמד גם דורשות זמן. צריך להבין בחיים כל מה שלוקח מאיתנו זמן. אז איך עושים סדר בין כל הבלגן הזה? בחשיבה שלי כשמדברים על פאזל החיים זה בעצם לנהל את הזמן, זה לא רק לנהל את הזמן שלי מול הזוגיות שלי, לנהל את הזמן שלי מול העבודה, מה קורה מ8 עד 4 או מה קורה בזמן שאני עם הילדים או שאני מחפש לחילופין זוגיות. זה הכל בעצם ביחד, כי זה גם האישי שלי, זה גם האישי איך אני מכיל את עצמי במציאות שלי היום, מה מביא אותי להתחיל בנקודת שיא שלי במהלך היום. וזה גם בסטטוס שלי במצב קיים, איפה אני נמצא בעבודה שלי היום ואיפה אני נמצא מבחינת ההעשרה והפיתוח העצמי שלי. וכל זה, אני חושבת שאין כאן אחד שאין לו רוצה לעשות עוד משהו. היי, סליחה. היי, צודקת, תודה. מירה, נכון? את זה ראיתם? את הפאזל עצמו, שאנחנו צריכים לבוא ולחלק את הכל? אחלה. אז מה שבאתי לכאן, בהוויה שלי אני גם מורה, אז זה לבוא ולתת כמה שיותר כלים. כי לבוא ולפתור לאנשים בעיות זה הכי קל, או לתת איזושהי עצה, תעשה את זה א', ב' וג', זה לא ייתן כלום. אני מאמינה בלבוא ולתת כלים. אני מאמינה בלבוא ולהגיד, אוקיי, מה קורה כשאני בעין הסערה? לדעת, אני עוצרת את הכל, ממה אני מתחילה. אלה הכלים שאני באישי שלי בשביל 10 דקות, הם הבייסיק של הבייסיק שאני משתמש בהם על בסיס יומי. ניהול זמן, בעצם הכלים הבסיסיים זה לדעת לנהל את המשימות. תראו כאילו בשקף אחד כמה משימות העלינו. תחשבו שיש לנו גם פתקים, גם אקסלים, גם מיילים, גם דגלונים אדומים, גם גננת, גם 7,000 וואטסאפים, במיוחד בתקופה הזאת. אז לדעת לנהל את המשימות שלנו זה משהו שהוא קריטי, כי זה בעצם יוריד לי את סף החרדה שלי ואת הלחץ שלי, כי אני מנהלת את הדבר הזה ולא שוחה בתוך לחץ. היום האידיאלי, יש כאן חבר'ה שחושבים שאני רק בים, אבל היום שלי הוא מתחיל רבע שעה באיזשהו קרקוע, באיזשהו משהו שאם ללכת על הדשא, או אם להגיד את התהילים שלי בים. אז לכל אחד ביום האידיאלי שלו, הוא צריך לדעת מה קורה בכל התהליך שלו, וזה טיפים שנקבל תכף. כשאני מנהלת את המשימות וכשאני עושה את היום שלי כמו שצריך, אז הלו"ז שלי, השבועי והחודשי שלי והיכולת להכיל עוד דברים, זה גדל, זה אימון, זה פרקטיקה. אם נספיק וניתן עוד דקה, אז טיפ לזהב, כמי שלדעתי 70% משכאן עובדים או לומדים מהבית, או נמצאים בזומים, או לומדים, עובדים וכן הלאה, באיזשהו היברידי כזה או אחר, והחשיבות שבכתיבת מטרה. זאת אומרת, כשאני מפנה את כל הרעשים האלה, אני מזקקת לעצמי את הזמן להבין מה המטרה ואיך אני מתקדם אליה. כלי ראשון, זה בעצם הדאונלוד, כאילו דיברתי על זה ואני חוזרת על זה, מיפוי מצב קיים, בוא נהיה אמיתיים עם עצמנו. לרגע, כי כשאני באה ומכילה ומורידה ומרוקנת את הכל, יש פה איזשהו ריקון גם נפשי כזה של... ואז אני אומרת מה עושים עם זה. כשאני בעצם עושה את המצב הקיים שלי, אני מבינה מה גוזל ממני הרבה רעשים ומה גוזל ממני הרבה אנרגיה. אז הכלי הראשון שהוא אחד הדברים החשובים כשאנחנו מרגישים איזשהו לחץ זה לדעת להוריד את כל מה שעובר לי בראש. אחרי שאני עושה את זה, אני בעצם מגיעה לתיעדוף, כי אותו שקף שראינו עם הרבה דברים ובלגן, משהו פשוט אחד שאני עושה אותו רק כעבודה וחיים אישיים, מפה אני יכולה למרקר 10 במכה, כי העין כבר תדע לאבד את זה הרבה יותר טוב.
יש, כל אחד ידע איך לעשות לעצמו את הכלים הנכונים. אני כאן באה לתת את הטיפים הזהב מבחינתי, מה עובד נכון, שזה גם וגם. סדר פעולות, מאוד מאמינה ביכולת הזאת לדעת כשזה מסודר. כשזה מסודר לך בראש, זה מסודר בעשייה, ואז אם אתה עושה בעצם, אתה יודע לתעדף לך גם את החשיבות, מה חשוב לי כרגע בהתקדמות שלי, ומה בעצם בעדיפות, כי יש דברים שהם בעדיפות גבוהה, נרצה או לא נרצה, אנחנו חייבים לתעדף אותם כדי להתקדם הלאה. זמן לביצוע המשימה. כשמדברים בעצם על לבוא ולדעת לנהל את המשימה, צריך להקדיש לזה זמן. צריך להגיד, היום אני עובדת 4 שעות על מיילים, אני אעבוד הרבה יותר טוב. הייתי צריכה להגיש את המצגת, רשמתי ביומן, היום אני מגישה לאלכס את המצגת. לא משנה מה יהיה בדרך, זה מה שיקרה. תאריך יעד, מיקום ואנשי קשר. זה משהו שעם מהלך השנים הבנתי אם אין איזשהו תאריך, גם אם זה 2025, 2026, אבל זה משהו שמקרקע אותי לבוא ולהגיד, אוקיי, היום אני בתוך איזשהו שיט כזה או אחר, כי אנחנו בחיים כאלה שאנחנו לא יודעים מה, אבל כשאני אתפנה לעשות דברים ויהיה לי עוד קצת זמן, אז אני אדע מי הם האנשי קשר כדי לקדם את היוזמה האישית שלי כמה שיותר מהר. כשאנחנו מפנים את הלוח, אז יותר קל לנו לזהות את הפערים. כשאנחנו מזהים את הפערים האישיים שלנו, אם זה זוגיות, אם זה מקצועיות, אם זה כל דבר אחר באישי שלנו, אנחנו נדע לכתוב את המטרות כנות וברורות. מטרה היא לא גדולה, להרוויח, לא יודעת מה, להיות איזשהו טייקון. מטרה היא איפה אני ארגיש בנוח עם עצמי ומתאים למידות שלי. הפעולה הבאה לביצוע, כי כשאני עושה כבר את התיעדוף ואני נמצאת בתאריך ויעד ומקמטת את זה לזמנים, אז אני יודעת מה יהיה הפעולה הבאה שלי. אז אני אשלח תמיד איזשהו וואטסאפ או טלפון שמישהו יהיה חייב לחזור אליי ואז אין לאן לברוח. כאילו, יניב, שלחתי לו כבר הודעה, מחר בבוקר נתמודד ונגיד, אוקיי, יש פה עוד יוזמה באוויר. תמצאו לכם את האנשים האלה שאתם יכולים כאילו, גם ב2 בלילה להגידו, לא מי המשוגעת הזאת, אלא להגיד, יש רעיון מגניב. רגע, יש לי דקה. אז נרוץ. יומן. נורא חשוב מבחינתי, תיקחו, תהיו כנים, מ5 בבוקר, שימו לעצמכם לראות איך היום שלכם מ5 עד 10 עד 11, תנסו לזהות את הגזלנים ותקבעו לכם את אני קוראת לזה ג'אנקים, את החלקים המאוד עיקריים, זאת אומרת, העבודה, הילדים, הדברים המאוד גבוהים שלנו, אבל לפחות אני אדע איך אני מנהלת את זה נכון, לפחות אני אדע מה מעלה לי את החרדה שלי, בום, אני אדע מה תהיה הפעולה הבאה שלי. עוגנים חשובים ורוטינה. גם כעצמאית, יש לי ימים גבוהים שאני אפגש עם אנשים ויש לי ימים גבוהים שאני אעשה טלפונים כדי שתהיה לי איזושהי שגרה לקום אליה ולהתמודד איתה. נורא חשוב לשים עוגנים, אני אתן דוגמה. רואי שיחיה בעלי כרגע במבחן, אז זה חלק מהעניין. אם הוא סטודנט בימי ראשון, שלישי וחמישי, אז אני אדע לרשום את זה ביומן שלי כדי לדעת איך להתקדם עם זה. יום שהופך לשבוע, כשהיום שלי מסודר ואני יודע להוביל את המשימות שלי ולא לטבוע בהם, אז תחשבו שבצ'יק היום שלי אני מנצל את המיטב שלו ואתה כבר רואה שבוע, אתה כבר רואה את המקרו שלך. אני רצה מהר כי זה מה שחשוב כרגע. אני חושבת שבמציאות שלנו, בעבודה בלימודים זה טיפ הזהב, אני חושבת שזה מבחינתי עוזר לי כל בוקר לקום ולהתמודד עם הדברים, שזה התכנון היומי. זאת אומרת שאני אשים לעצמי את 3 משימות הכי קריטיות שמפריעות לי ויש להן מסה, יכתוב לי אותן ומשם אני אתקדם, כי זה יקרום לי לפוקוס מקסימלי, אבל התכנון היומי שלי יהיה גם בימים ואני אדע בשעות שלי מה אני עושה בתהליך כל היום שלי. אני עובדת מ9 עד 4 היום, אני עובדת מ9 עד 2 כי יש לי חוג, או אני עובדת היום מ6 עד 10 בלילה. להגדיר את הדברים האלה ואז יודעים להכיל יותר את היום. עבודה בזמנים מוגדרים, זה מה שאמרתי. צריך לתת, לפחות אצלי, צריך לתת פיקים. אני לא יכולה להגיד 4 שעות אני עובדת רצוף, אבל אם אני אגיד לעצמי, אוריה, חצי שעה, 5 מיילים, את עושה את זה, חצי שעה, 5 מיילים, 5 מיילים, אני מריצה את זה ועושה על זה וי, על כל המיילים שלי. עוגנים גבוהים, לדעת בימים שלך מה אתה עושה ואיך אתה עושה אותם. אני רצה כדי להגיע
לאחרון, נשאר לי עוד שנייה אחת, יעילות זה שם המשחק. כשאתה בעצם, ככל שאתה עושה יותר משימות, אתה מגביר את הקבלת החלטות שלך, אתה מגביר את הקבלת החלטות שלך, אתה נהיה יותר מהיר, יותר פרקטי, יותר מצמצם את הדברים. אנחנו לא נספיק לזה, אני אסכם ויגיד, החיים הם בעצם החוכמה של שיווי משקל. יש כאן ספר שמלווה אותי, אנחנו תמיד צריכים לבוא ולדעת מהו הבאלנס. לבוא ולדעת מה גוזל ממני, כי אם כרגע גוזל ממני אנרגיה להיות בעצמי, וזה בסדר להגיד כרגע אני בעצמי, אבל אם כרגע אני בחיפוש זוגיות, זה בסדר לבוא ולהגיד אני כרגע נמצא בצעד הזה בחיים שלי. אבל להגדיר את זה ולהיות בפוקוס עם החיים שלך. תודה רבה אוריה. ולדוברת הבאה, מוזמנים להכיר את לי אלפסי, יועצת שיווק ומומחית לרשתות, סליחה, הדס, צודקים. מוזמנים להכיר את הדס אורודי, רעיונאית ואשת קריאיטיב והבעלים של המותג ברנדינג אנד הארט. הדס מלווה בעלי ובעלות עסקים להגשים את המתנה שלהם באמצעות שפה שיווקית מחוברת ערכים, מהות ורגש. כוח העל שלה הוא יכולת לתרגם מחשבות, תחושות ורעיונות אמורפיים למילים שאפשר לגעת ולהשפיע איתם. כלי העבודה שלה הם מוח קודח, לב פתוח ועיניים סקרניות שתמיד מחפשות איך להסתכל על הדברים מזווית אחרת. היא עובדת עם עסקים שמאוהבים בעסק שלהם, מבינים ומחוברים אליו הישר לנשמה, ובכל זאת מתקשים לבטא אותו כמו שהם רוצים. הדס תדבר על המתמטיקה של השיווק, 4 תובנות עסקיות והוכחה אחת מעצמאית עם 3 יחידות. הדס, הבמה שלך. רגע, נעשה כזה זה. סבבה. לפני שאתם סופרים לי זמנים, זאת הזדמנות מעולה להצטרף לכל החברים שלי שהיו לפניי ושגם יהיו אחריי ולהגיד תודה רבה שוב פעם למרימי המיזם הזה, אלכס וקרין ושמואל שלא פה, ושוב פעם כיף פה להתארח פעם שנייה. אתם יודעים שעמידה מול קהל זה יכול להיות משהו מלחיץ, לדוגמה אתם לא רואים אבל כאילו הקישקע שלי עכשיו ממש רועד, אבל אם אנחנו נמצאים במרחב שהוא מרחב תומך כמו השלומפר, אז תודה חיים, אז הרבה יותר נעים לעשות את זה. אז תתחיל לספור לי אלכס? יאללה, התחלנו. יאללה, אוקיי. אז אני הולכת לדבר על המתמטיקה של השיווק, וכמו שאומרים בכל דבר במתמטיקה, הדרך חשובה לא פחות מהתוצאה. בסדר? אז אנחנו נתחיל. מאז שאני זוכרת את עצמי, מכיתה א' ועד י"א, אני הייתי בטוחה שאני טיפשה, כי אני לא ידעתי מתמטיקה. וזה לא היה משנה לאיזה הישגים הגעתי אליהם, ובאיזה מקצועות הצלחתי, וכמה הייתי מצוינת חברתית, וממש יצירתית, וממש רגישה, וזה בכלל לא היה משנה, כי ה-40, 30, 50 במתמטיקה פשוט צבע את העדשה, וגרם לי להתבונן על כל ההישגים שלי ככישלון אחד שלם, שזה באסה. לימים, כשהבן שלי היה בכיתה ה', שמעתי אותו, גם הוא ככה היה מאותגר מול מה שקוראים לו מספרים, והתחלתי לשמוע אותו מדבר לעצמו בדיוק כמו שאני הייתי מדברת לעצמי. אני טיפש, אני לא יכול ללמוד, אני לא יודע ללמוד, אני לא מבין כלום. זו הייתה הנקודה שאמרתי, רגע, סטופ כדור הארץ, אנחנו לא חוזרים על זה אותו דבר, אנחנו עושים שינוי. וביחד, אני והוא, הלכנו למורה מיוחדת למתמטיקה, שהמטרה שלה הייתה להשלים את הפער מכיתה א' ועד כיתה ה'. ואם שמתם לב, אמרתי, הלכנו, כי לא הלכתי בשביל הסולידריות, הלכתי בשביל לראות איפה נמצא הפער. אז אני יכולה לספר לכם שכבר במפגש הראשון, הוא התחיל לקפוץ בחומר קדימה, ואני יושבת מול המונחים הכי בסיסיים שיש, ווואלה, לא מבינה כלום, כלום. היא מבקשת ממני להסביר את הדברים
הכי ראשוניים שיש. אני לא יודעת להסביר לה. אני מבינה שהפער במתמטיקה מתחיל בכיתה א', ואז קורה משהו מדהים, כי בעזרת מילים היא מסבירה לי את המספרים, היא מתרגמת לי מה המשמעות של המילה, ומה המשמעות של הפעולה, ומה המשמעות של התמונה, ואיך הכל מתחבר ביחד, ופתאום יש לי נגישות לשפה שלא היה לי לפני כן. וכמובן שהדבר הראשון שאמרתי באותו שיעור היה, איך לא לימדו אותי את זה ככה? מה זה? זה לא פייר, זה לא אני, זה הם. עכשיו, לשמחתי הרבה, אני לא הייתי צריכה להתעסק במתמטיקה מעבר למה שעשיתי, ולשמחתי הרבה פעמיים, אני גם זכיתי להיות עצמאית, מה שאומר שאני בחרתי באיזה מקצוע אני הולכת לעבוד ולהגשים באמצעותו, ובחרתי את המקצוע הכי הומני שניתן. ואמרתי, אני במתמטיקה, ביי, אנחנו לא נפגשים יותר. בהגיעי אל המרחב העסקי גיליתי שזה נמצא בכל מקום. אז אני רוצה לשתף אתכם ב4 תובנות שאני גיליתי במסע שלי מול המתמטיקה במרחב העסקי והשיווקי. אנחנו נתחיל במשוואות הפשוטות. מי מכם מכיר את המשוואה הזו? המקצוע שלי פלוס מה שאני יודעת לעשות שווה השירות שלי. הנה עוד משוואה פשוטה. המקצוע שלי פלוס איך שמחפשים אותי בגוגל שווה קהל היעד שלי. איזה קהל? העניין הוא שהמשוואות האלה בפועל לא עובדות. וככל שהתפתחתי והתקדמתי בעסק, וככל שהכרתי את עצמי יותר, גיליתי שמשוואות פשוטות זה יפה על הנייר, אבל בפועל המשוואה שלי הרבה יותר מורכבת. ובשביל שאני לא רק אגיע לתוצאה שהיא תוצאה נכונה, אלא גם תוצאה שהיא טובה בשבילי, אני צריכה לייצר משוואות שהן משוואות שמתאימות לי. אוקיי? אבל עדיין אני רציתי את הוודאות הזאת. אני רציתי לדעת שאני נמצאת בכיוון הנכון. מי מכם יצא לו להתקל בהבטחות כמו קחו את חוק הזהב שייתן לכם את האפשרות לעשות XYZ, את 4 המפתחות שאחריהם אתם תשיגו תהילת עולם, אוקיי? בלי לצאת מהבית, בלי להשקיע משאבים, בלי לפתוח את העיניים, אפילו בלי לנשום, ב3 צעדים פשוטים, מחר אתם הולכים להיות מיליונרים. מכירים את זה? בואו שנייה נדבר על הקטע הזה של מה זה בכלל נוסחה, כי יש בזה משהו מאוד מאוד נעים ומאוד מושך. הידיעה שאני אעשה פעולה ועוד פעולה ועוד פעולה, ותמיד, תמיד, תמיד תהיה בדיוק את אותה תוצאה. איזה מגניב זה? אבל זה לא הגיוני. כאילו 3 יחידות במתמטיקה, אבל זה לא הגיוני. זה לא הגיוני שנוסחה אחת תתאים לכולם. ולא משנה באיזה שלב אני, ולא משנה באיזה מצב אני, ולא משנה באיזה נקודה אני נמצאת, תמיד אני אקבל את התוצאה האולטימטיבית? זה לא יכול להיות. משהו פה לא מסתדר. אז תנו לי לספר לכם שהנוסחה היחידה שעובדת זה זאת שמתאימה למי שאתם באותו רגע, איפה שאתם נמצאים באותו הרגע. וכל שאר הדברים מסביב זה המלצות טובות שאפשר לקבל כהשראה וכדברים להתבונן עליהם. אבל האחריות שלנו היא לבדוק מול עצמנו שזה אשכרה עובד בשבילנו, שזה מתאים לנו בשביל לייצר את התוצאה הזו. בכל זאת, אני לא אמרתי לכם בהתחלה, אבל אני מזל בתולה, אני רציתי ביטחון, אני רציתי ודאות, אני רציתי לדעת עשיתי כל מה שאני יכולה בשביל שזה יעבוד. אבל גיליתי שבכל פעולה שאני עושה, כמעט תמיד יש X, הנעלם. זה שאני לא יודעת מהו. אני יכולה לקחת את אנשי המקצוע הכי טובים ולפגוש את הקהל שלי בדיוק במקום שבו הוא נמצא, בדיוק בשפה שבה הוא מדבר. אני יכולה להגיע בדיוק בשיא שלי, ובכל זאת פתאום תפרוץ מלחמה. ובכל זאת פתאום תהיה קורונה. ובכל זאת משהו יקרה, משהו ישתנה, כי תמיד יש משתנים. גרוע מכך, גם אני משתנה שמשתנה. ההגדרה שלי להצלחה בתחילת הדרך וההגדרה שלי להצלחה היום זה ממש לא אותו דבר. אז איפה בכל זאת תהיה לי שליטה? אז הבשורות הטובות הן שהדבר היחיד שאני יכולה לשלוט עליו זה על עצמי, והבשורות העוד יותר טובות הן שאם אני יודעת שיש לי את העניין הזה, אז אני יודעת גם איפה אפשר להתחיל לעבוד עליו. מה שמביא אותי לתובנה הרביעית. אני לא יודעת כמה מכם מכירים את מעגל ההשוואה.
אבל במרחב העסקי זה קורה כל הזמן, שאנחנו משחקים את המשחק הזה של מי מלפניי מאחורי מצדדיי, מי עקף אותי, הוא עשה יותר, היא עשתה יותר, אני לא עשיתי מספיק. אנחנו כל הזמן מודדים את עצמנו ביחס לאחר. אז אני רוצה לשתף פה תובנה שקיבלתי מסיימון סינק, שאם לא שמעתם עליו, אז אני ממש מזמינה אתכם לעקוב אחריו. שהוא סופר ומרצה אמריקאי שמתמחה בנושאים של מנהיגות והתפתחות עסקית ואישית. והוא מדבר בספר שלו, המשחק האינסופי, על זה שאנחנו, במשחק העסקים שלנו, השאיפה הגדולה שלנו היא תמיד לשחק את המשחק האינסופי. זה שאין לו גבולות. זה שגם כשאני אלך, המתנה שבאתי להביא לפה תישאר ותמשיך להשפיע, ויהיו אנשים שימשיכו לקחת את זה. יתרה מזאת, הוא אומר שהיריב שהכי שווה לנו ללכת ולהתמודד איתו ראש בראש, זה מי שאנחנו היינו אתמול. וכל הזמן לשאוף להיות הגרסה שהיא הגרסה היותר טובה שלנו. אז אם אני מגיעה ככה לשלב ההוכחות, ואם אני ככה מזמינה אתכם לקחת משהו מהמסע המתמטי שלי, אז אם אני דואגת להיות הכי אותנטית למה שחשוב לי, לשפה שלי ולאיפה שחשוב לי בהתאם של הערכים שלי, ואם אני עושה את הדברים בצורה הכי מדויקת, אני בוחרת את המרחבים שהכי תומכים בי, אני נמצאת לצד האנשים שהם האנשים שהכי יכולים להרים אותי, ואם אני עושה את הדברים מתוך חמלה, כי וואלה, המסע הזה יש בו למעלה ולמטה ובאסה ועוד קצת באסה וגם סבבה וכל מיני כאלה. ובעיקר אם אני זוכרת שאנחנו חלק מרשת של עסקים, והרבה יותר מעסקים, אנחנו חלק מרשת של אנשים שבאו להביא מתנה לעולם, והאחריות שלנו היא לא רק בשבילנו, האחריות היא גם לרשת של האנשים, עסקים מסביבנו, אבל גם בכלל לעולם. כשאנחנו מביאים את המתנה שלנו לעולם, העולם נהיה הרבה יותר טוב, say I. תכלס, תכלס. וזה מה שרציתי להוכיח. תודה. תודה רבה להדס. אז עכשיו, הבאה בתור באמת, זו לי אלפסי. מוזמנים לתת לה כפיים, מגיע לה... היא יועצת שיווק ומומחית לרשתות חברתיות, והיא תדבר איתנו על איך בינה מלאכותית משנה את פני השיווק. היא תציג תובנות מעשיות, דוגמאות מהשטח וטיפים ליישום מוצלח שיעזרו לעסקים בכל גודל להתחיל לשלב AI באסטרטגיה השיווקית שלנו. ההרצאה שלי היא הזדמנות מדהימה לשמוע איך להישאר רלוונטיים ותחרותיים בעידן החדש של השיווק הדיגיטלי. לי, הבמה שלך. ערב טוב לשלומפר, חברים! איזה כיף להיות פה! וואו. טוב. ככה, אני אפתח ויגיד שמי שבאמת רוצה לססטם את העסק שלו עם AI, אני ממליצה לכם להתקרב ולפתוח את הטלפונים, בגלל שכדאי לכם לצלם את מה שהולך להיות פה, אוקיי? אז ככה, בגדול, אני בת 26, יש לי סוכנות דיגיטל. אנחנו מתמחים בתוכן אורגני, שזה בעצם הסרטונים שאתם ככה גוללים בלילה, באינסטגרם ובפייסבוק, אז זה מה שאני עושה. יש לי שאלה קטנה, למי מפה יצא להשתמש ב-AI? 1, 2, 3, יפה. ומה השתמשת, פלורי? הכנת תמונה, באיזה AI, לא זוכרת? ChatGPT. יש פה עוד מישהו שניסה? איזה? ג'מיני, אוקיי, הוא מעולה של גוגל, by the way. אז ככה, אני שמחה להכיר לכם את קלוד, חברים. זה AI, בינה מלאכותית, שבעצם תומכת בטקסט. אנחנו מתפעלים אותה בטקסט, וכמובן היא גם מקבלת תמונות, שזה גם משהו שאין אותו ב-ChatGPT, לדוגמה, ממה שאני יודעת, תקנו אותי אם אני טועה. חשוב לי לציין, יש פה, אוקיי. אז חשוב לי לציין שבקלוד אני אישית ספציפית משתמשת גם בגרסה הפרו, אני משלמת עליה באזור ה-70 שקלים בחודש. אני יכולה להגיד לכם שתוך חודש אחד אני סיסטמתי כל מחלקה בעסק שלי, בין אם זה השיווק, בין אם זה המחירות, בין אם זה הניהול אסטרטגי, בין אם זה פיתוח מוצר. הדבר הזה פשוט חד משמעית שינה לי את החיים. כל פעם שדיברתי איתו הייתי בהלם.
אז אני עכשיו הולכת לדבר איתכם פרקטי, אוקיי? יש לנו דבר כזה שנקרא פרומפט, אוקיי? פרומפט בכללי ב-AI זה בעצם הגדרה שאתם נותנים לו. אני נותנת לכם שנייה לצלם את הפרומפט הזה, כי זה משהו שאתם יכולים להשתמש בו כולכם בתור בעלי עסקים, פשוט לדייק אותו לפי העסק שלכם. אוקיי? אני אתן לכם ככה תקציר של מה כתוב פה, פחות או יותר, הסברתי לו מה העסק שלי, מה אני עושה, מי אני, איך העסק שלי עובד, ואמרתי לו, תקשיב, אני רוצה שתעזור לי באלף בית ג', אני הולכת להציב לך מטרות ואתה הולך להיות היועץ השיווקי שלי, תאשר לי ונתחיל, סבבה? מפה לשם, אחרי שקצת דיברנו, דייקתי אותו, זה בעצם הפורמט למחלקה השיווקית של העסק שלי. אוקיי, יש לנו פה 4 שלבים שהוא בעצמו בנה לי, אני עשיתי copy-paste ממה שקלוד כתב לי לקובץ דוקס, סבבה? עכשיו, כמו שאתם רואים, ספציפית פה במקרה הזה, הוא נתן לי 4 יעדים שאנחנו רוצים להשיג, 4 חלקים. לכל אחד יש את היעדים, מטרות, יצירת תוכן, אסטרטגיית הפצה, שיתופי פעולה. קחו בחשבון שלכל מחלקה יש לנו פורמט אחר, כן? עכשיו, אני שנייה הולכת לדבר איתכם גם על למה עשיתי את זה. אני בעזרת השם רוצה להעביר את הניהול של המחלקה הזו לעובד, לעובדת, לפרילנסר, למישהו שיעשה את זה בשבילי. אין לי סבלנות לחפיפה של חודשיים קדימה. אני פשוט מעבירה לו את כל התיקייה של המחלקה שלי בצורה מאוד מסודרת, שזה זה. אוקיי? עכשיו אני אתן לכם דוגמה. אתם רואים? אני מניחה שלא כולכם רואים, אז אני אקריא לכם. סעיף 1ג' סידור תוכנית עבודה עם כמות פוסטים או סרטונים שתפרסמים בשבוע. זה אחד הדברים שהוא אמר לי שאני צריכה לעשות. מה עשיתי? הלכתי לגוגל שיטס ובניתי את הדבר הזה, אוקיי? הדבר היחיד שאני עשיתי פה, שתבינו, זה הצבע והטבלה, אוקיי? למה אני אומרת את זה? כי תשימו לב, יש לי פה תאריך, יש לי פה יום, סוג התוכן, נושא, כותרת, מילות מפתח, פלטפורמה, סטטוס, מה ייכתב בתיאור. כל אחד מהדברים, חוץ מהתאריך, היום והסוג תוכן שאני רוצה שיעלה, זה קלוד כתב לי. הוא כתב לי את המילות מפתח, הוא כתב לי את התיאור לסרטון, ופשוט אני, מה עשיתי? צילמתי, ערכתי, בום, סיימתי את העניין. ואז אני יודעת מה עולה לי מתי, לפי אסטרטגיה מאוד מסודרת, וכמובן שזה רק אחד מתוך כל הטבלאות שיש לי, מתוך כל התכנים שכתבתי איתו, מתוך כל הסדר עבודה. הופה, רגע. עכשיו, בניתי לכם טבלה ריקה בשבילכם שאתם תוכלו להשתמש בה לעסק שלכם. אתם פשוט סורקים את זה, עושים העתק קובץ ומעבירים את זה לגוגל דרייב שלכם. אז אני אתן לכם גם רגע אחד. רצתי. יופי. טוב. אז ההרצאה שלי היא די קצרה, אני אתן לכם ככה כמה דקות לשאלות, אבל אם אתם רוצים לבנות מערך שיווקי שלם בעזרת AI, דברו איתי באינסטגרם. יש למישהו שאלות לפני שאני יורדת? לא. יאללה, בהצלחה לכם. תודה רבה לילי. סליחה, לי יש שאלה. למה בחר דווקא בקלוד ולא ב-GPT? בגלל שהוא מדבר בעברית יותר טוב? בדיוק, אז אני אחזור על השאלה שהיא שאלה, למה דווקא בחרתי בקלוד ולא בצ'אט GPT. קלוד מדבר עברית פשוט יותר טוב, ברמה שהוא כותב לי איזה טקסט, תיאור לסרטון או טקסט לסרטון, אז אני כותבת לו, תכתוב לי את זה יותר עממי. והוא פשוט עושה לי את זה יותר עממי. או שלדוגמה, אתן לכם עוד טיפ של מה אני עושה כדי ללמד אותו. אני מלמדת אותו איך אני רוצה את זה בשפה שלי. אז אני פשוט לוקחת את הטקסט שהוא כתב לי, משנה אותו לשפה שלי, ואז אני אומרת לו, הנה, תראה את הטקסט שעשיתי, אתה מצליח ללמוד מה שיניתי פה? ואז הוא אומר לי, כן, הבנתי א', ב', ג', ד', הנה הדברים שהסקתי ממה שאת שינית בטקסט. ואז הוא ממש לומד את השפה שלי. אז זה גם חשוב. כן, בטח. איך משתפרים בכתיבת פרומפטים? אני אגיד לכם את האמת. אני חושבת שבכללי, ה-AI הוא חכם מאוד. זאת אומרת, ברמה שאני מדברת איתו כמו בן אדם. אם אני עכשיו כתבתי לו פרומפט, והוא לא הבין אותו מספיק, הוא יכתוב לי. תדייקי לי, א', ב', ג', ד', אני לא הבנתי מה זה וזה אומר. את יכולה לתת לי מטרות יותר מדויקות?
או שאני בעצמי יכולה לכתוב לו, האם אתה צריך ממני עוד מידע על מנת לשפר את המערך שלנו, את המטרות שלנו, את המידע שקיים ברשותך? אוקיי? יאללה. תודה רבה. טוב, אנחנו ממשיכים לדוברת הבאה. קרן. מוזמנים להכיר את קרן סער עופרי, מנחת קבוצות וסדנאות לפיתוח אנשים וארגונים. עוסקת במיקוד בתהליכי שינוי והגשמה, קבלת החלטות ורכישת מיומנויות אישיות ובין אישיות. בהרצאה שלה קרן תדבר על איך עוברים ממחשבה למציאות, ותשתף אותנו ב5 הצעדים ליצירת שינוי והצלחה. קרן, הבמה שלך. תודה! שלומפר! קצת מרגיש לי כמו לינת טייב וניצנים, אבל פחות. אז ערב טוב, תודה, מצטרפת לדוברים שהיו לפניי. תודות לקרין, לאלכס, לשלומפר. זה ממש מרגש להיות כאן. בתור נערה הייתי ככה מסתובבת בפאבים הלוך חזור כאן באזור התעשייה. אז להרצות כאן הערב עם באמת מרצים כל כך טובים. וואו, אתם לא מבינים כמה הידע שהם הביאו כאן הוא זהב. אני באמת מודה לכם על הערב הזה. מה אני רואה? טוב, אז מדאגה להשפעה 5 כלים ליצירת שינוי והצלחה. אנחנו מתחילות. אז נעים להכיר, כמו שקרין הציגה אותי, אני יועצת, מנחה ומלווה אנשים וארגונים בתהליכי התפתחות, שינוי, פיתוח כישורים במיומנויות אישיות ובין אישיות. אני מאוד אוהבת לכתוב, אני מאוד אוהבת ליצור תוכן, אני גם אוהבת לשיר, ואני גם אוהבת להנחות מעגלי שיח ופאנלים מקצועיים. ובכובע נוסף שלי, אני מנהלת קהילה מקצועית בתחום תעסוקת צעירים בפריפריה במשרד העבודה. אז לכל זה אני קמה כל בוקר. ומלבד זה, אני ילידת אשדוד, אני גרה באשדוד, אני נשואה למני, ואימא ל3 בנים ובת. ואוריה, דווקא אני הצלחתי עם ארנב, לא ארנבת, יכול להיות שזה המין, זה מה שמשנה כאן. אז לי יש ארנב וזה אחלה. לא ינסה. טוב, אני מעבירה הפוך. אז אני רוצה לשתף אתכם ואתכן בשאלה שמעסיקה אותי המון, גם בתקופה הזאת אבל גם באופן כללי בחיים. האם אנחנו מובילים ומובילות את המציאות שלנו או את החיים, או המציאות מובילה אותנו? מי כאן אמיץ או אמיצה שרוצה לענות? שי, נראה לי שזה אתה. יכול לענות. כן, אלכס. אני מוביל. אתה מוביל את המציאות. מי עוד? כן. אני חושבת שזה משולב. משולב. מה עוד? טוב, אז כנראה שלא נמצא את התשובה החד משמעית, וכנראה שאין גם תשובה מדעית ספציפית, אבל אני רוצה לשתף אתכם במודל שמלווה אותי גם באופן אישי וגם באופן מקצועי, שנקרא מעגל הדאגה ומעגל ההשפעה. אז אנחנו לצערי נמצאים במציאות מאוד מאוד מורכבת, וכולנו מכירים את הדאגות, אנחנו כל היום פה בדאגות, לא יודעים מה יהיה מחר, ולעומת זאת יש את מעגל ההשפעה. כשמעגל הדאגה מדבר על כל מה שלא נתון לשליטה שלנו, אלכס, וזה דברים שגם אם ממש נרצה, כנראה שלא נוכל לשנות את המציאות לגביהם, ולכן מה שנותר לנו הוא רק לדאוג לגביהם. סליחה. מה שנותר לנו זה רק לדאוג לגביהם. אז את זה אנחנו פחות רוצים. מה שאנחנו כן רוצים זה להתמקד במעגל ההשפעה שלנו ולראות במה אנחנו כן יכולים להוביל את המציאות שלנו ובכל זאת להשפיע. וככל שאנחנו נגדיל את הפעולות ונהיה אקטיביים יותר בתחום של השפעה, אנחנו בעצם נגדיל את ההשפעה על החיים שלנו. אז אני רוצה שנצלול בכמה דקות שנותרו לנו אל מעגל ההשפעה ואיזה כלים אנחנו יכולים בכל זאת לעשות כדי להצליח. אז מכירים את הבחור? מי זה? הרצל שלנו. אז את הרצל אני חושבת שהכרתי סביב כיתה ג' או ד', ומאז הקונוטציה שלי לחזון זה לגמרי עם הרצל. מי שרוצה ככה להגיד קונוטציה אחרת, אבל הוא באמת הכי מזוהה, כן? יש שמו שדרה באשדוד. נכון, יש גם את שדרת הרצל באשדוד, וכשאנחנו מדברים על חזון, אז זה בעצם הכלי הכי בסיסי למימוש עצמי. ואנחנו יודעים שפעם זה היה בעצם משהו שיותר נהוג לפוליטיקאים, למרצים, למנהיגים,
והיום אנחנו יודעים שחזון זה הדבר הכי בסיסי, להתחיל איתו כל דבר כשאנחנו רוצים לתכנן, שזה אומר עסק, שזה אומר את הזוגיות שלי, שזה אומר את ההורות שלי, שזה אומר את העיר שלי, את הקהילה שלי, את הפאב שלומפר. אני בטוחה שלחיים ולדורון היה חזון כשהם ראו את זה, וגם לקרין ואלכס כשהם הגו את הערבים האלה היה להם חזון. ומה זה חזון? בעצם המציאות שלנו נבראת פעמיים. בפעם הראשונה בדמיון. אלכס וקרין קודם דמיינו את הערבים האלה, ובפעם השנייה זה קורה במציאות. אז הדמיון שלנו מאוד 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 חזק, ולכן הכלי חזון, אני לא אפרט על לוח חזון, אבל זה לגמרי עובד על התת מודע שלנו כדי למשוך עלינו הזדמנויות, אנשים, אירועים, כל הדברים שקורים דרך החזון. אני רוצה רק שתסתכלו על 4 שאלות האלה ותהדהדו אותם כשאתם חושבים על כל תחום בחיים שלכם. אחד זה מה אני רוצה לעשות, לאן אני רוצה לקום כל בוקר, מה אני רוצה להיות, מה אני רוצה להיות בחיים האלה, אני רוצה להיות אימא, אני רוצה להיות בעלת עסק, אני רוצה להיות שכירה, אני רוצה להיות זמרת, אני רוצה להיות המובילה הבאה של ChatGPT, היזמית הבאה המצליחה. איך אני רוצה להרגיש, חברים, אנחנו כבר כל כך באוטומט שאנחנו לא ממש שמים לב מה אנחנו רוצים להרגיש ומה אני רוצה שיהיה לי, ושיהיה לי לא מדברת על כסף דווקא, אני מדברת על החברים שמסביבי, על החוסן שלי, על האנרגיה שלי, על התדר שאני מחזיקה בו, מה אני רוצה שיהיה לי. יש? רוצים? ממשיכים. אז הכלי הבא זה הצבת מטרות. אם חזון היה כלי ככה ברמת המקרו, משהו מאוד מאוד גדול, מאוד חלומי, מאוד אתם יודעים ארטילאי ואולי לא כל כך מגובש, אנחנו עוברים למטרות. במטרות אנחנו מדברים על איך אנחנו ממש מפרטים את החזון שלנו, ואנחנו מציבים לעצמנו מטרות שאנחנו רוצים להגשים. 3 תנאים להגשמת מטרות. 1, מטרה צריכה להיות ברורה ומפורטת. אם אני קמה בבוקר ואני אומרת שאני רוצה להרוויח יותר כסף, מספיק או לא מספיק? לא מספיק. כמה כסף אני רוצה להרוויח? יש לזה גבול? כנראה שלא. אני רוצה להרוויח 10,000, אני רוצה להרוויח עוד 20,000, אני רוצה להרוויח עוד 50,000. זה לגמרי משהו שאנחנו צריכים לפרט אותו כדי לעזור לעצמנו להתכוונן. התנאי השני, המטרה שלי צריכה להיות בגבולות ההיגיון. אני יודעת שאנחנו נמצאים בדור שמאוד רוצה להגיד שהכל זה לפרוץ גבולות ולפרוץ את תקרת הזכוכית שלנו, אבל עדיין, כדי שנאמין לעצמנו ברמה הרגשית וכדי שהמטרה תתגשם, אנחנו צריכים להאמין קודם כל לעצמנו במטרה. ודבר שלישי, הוא הכי חשוב. הכי חשוב, ואפשר לראות פה אנשים מכל מיני תחומים שבאמת מתמידים במה שהם עושים, אוקיי? והדבר הכי משמעותי, הדבר הכי חשוב במטרה זה שתהיה משמעותית עבורי. שאני קם כל בוקר לפאב שלומפר, חיים, אני יודע למה אני מביא לפה את האנשים האלה. או כשאני בעלת עסק, או כשאני מורה, או כשאני מנחה, או כשאני יועצת זוגיות, זה צריך להיות משמעותי עבורי. כי מה שלא משמעותי, לא מחזיק מים, חברים, לא מחזיק מים. אז 3 דברים להצבת מטרות. אנחנו עוברים לדבר השלישי, דיברנו על חזון, דיברנו על מטרות, עכשיו נשאר לי בעצם לצמצם את הפער בין המצב המצוי שלי למצב הרצוי שלי. אם אני מחפשת זוגיות והמטרה שלי למצוא זוגיות, המצוי שלי זה שאני רווקה, אבל הרצוי זה למצוא זוגיות. אני מתחילה לזהות את כל הכוחות ואת כל המשאבים שיש מסביבי, שאני מתחילה בכוחות הפנימיים שלי. חברים, אנחנו רצים מהר לטיקטוק ואנחנו רצים ל-AI, שאני לא חלילה אומרת שזה לא טוב, אבל הכוחות הפנימיים שלי הם אלה שילוו אותי והם ההון הכי חשוב שלי. אז אמונה בערך עצמי, כמה אנחנו מאמינים בעצמנו? כמה אנחנו יודעים שמה שאנחנו מוכרים, העבודה שאנחנו נותנים, האם היא שווה באמת? האם אנחנו מרגישים שווים באמת? מוטיבציה ואנרגיה. יכולתי לדבר היום קצת ככה וכזה איזה בסה עכשיו, באמת לא... מה עכשיו? אבל וואלה, באתי בכיף, באמת בכיף. אני חושבת, אני גם מרגישה את האנרגיה שלכם, אבל אני גם מאוד רוצה להעביר את האנרגיה שלי הלאה, כי בסוף דיברנו על שיווק, אנחנו קונים מהאנשים שיש להם תדרים דומים לשלנו, אז תעבדו המון על האנרגיה ועל המוטיבציה הפנימית. ידע, כישורים, מיומנויות, נראה לי שזה די ברור, אבל הקטע בידע זה גם לפעמים לזהות מה אני עדיין לא יודעת, מה אני חושבת שאני יודעת, אבל אני לא באמת יודעת, ואיפה אני משלימה את הפער הזה. ואחרי שעשינו איזו חקירה פנימית, אנחנו עוברים למשאבים החיצוניים שלנו, שהמשאב הכי חשוב ויקר בעיניי זה אנשים וחיבורים. תראו מה הולך כאן. מה אנחנו עושים פה? אנחנו נמצאים בפאב, נכון. בבקרים אין פה כמעט כלום, נכון? אני לא טועה. ומה שממלא אותו ומביא את האנרגיה לחדר זה האנשים.
הכישורים, החיבורים, הסיפורים שיקרו כאן, הדברים שיקרו מהערב הזה, הם מה שמעניין. לא, אין לנו הרבה זמן, אבל האנשים שמסביבכם, גם היום וגם בכלל בחיים, הם הכוח האמיתי שלנו. אנחנו מגלים את זה במיוחד בתנאים הקשים האלה שלנו היום, איך אנשים, זה באמת, הכל קם ונופל על אנשים, ואם יש לנו זמן, וואו, יש לי דקות. אם יש לנו זמן, אז הייתם מוציאים את הטלפון ומגלים כמה אנשי קשר יש לכל אחד מכם. כמה? מאות, נכון? אולי אלפים. נכון, לא כולם רלוונטיים, אבל גם אם 30% מהם רלוונטיים, כל אחד מהם עולם ומלואו, והוא לגמרי נכס במובן החיובי של המילה, כדי לקדם את עצמכם ואת הפעולות שלכם ולהשפיע על החיים. רשתות חברתיות, פודקאסטים, ספרים, ידע. יש לי אנקדוטה ככה, באמת, בהמשך של הרצל. השבוע אני מסתכלת על הבת שלי, הדס, ואני רואה אותה עושה עבודה בטלפון. אני אומרת לה, הדס, מה את עושה? היא אומרת לי, מה זאת אומרת? אני עושה עבודה במולדת. עבודה במולדת? בטלפון? איך זה הגיוני? מסתבר שיש אתר שנכנסים ושמים באותה אתר, ואני נסתרת, ואני מסתכלת על בעלי מלי כאן, ואני אומרת לו, אתה קולט? אני בשביל עבודה במולדת, הייתי צריכה לעלות על אוטובוס, מאזור ח' לאזור ב', לספרייה העירונית, לעלות עם מטבעות שקלים, כן? או כרטיסייה שמנקבים בה, לעלות לאוטובוס, להגיע לספרנית, להגיד לה, אפשר בבקשה את הערך שמדבר על הרצל, כדי שאני אעשה עליו עבודה? והיא תגיד לי, כן, לכי תחפשי את זה שם באחד הספרים. אני כמובן לא אספיק, ותכף החשיכה יורדת. אני אצלם את זה עם מטבעות במכונת צילום. אני אחזור הביתה וימשיך לכתוב עם עיפרון שפיצים אולי במקרה הטוב, על דפדפת את העבודה שלי במולדת. חברים, אז כל הידע שלנו נמצא כרה בכף יד. עדיין אני מאוד אוהבת את הספרייה העירונית, דרך אגב, ואתם מוזמנים ומוזמנות ללכת, אבל הידע כל כך נגיש לנו, אז תעשו בו את השימוש הנכון. תכנון וניהול זמן, אוריה דיברה פה כל כך יפה על הכל, אני רק אתן לכם 4 דברים לחשוב עליהם ולהדהד. 1, האם התכנון זמן שלי משקף את סדר העדיפויות שלי? האם כשאני אומרת שאני מאוד רוצה לעשות ספורט, אני באמת משקיעה בזה ביום יום? או שזה כתוב לי באיזשהו צ'קליסט? האם קיים איזון? מאז הקורונה אנחנו מאוד אוהבים לדבר על איזון, בית, עבודה. האם כשאני עונה לוואטסאפים מהעבודה ב10 בלילה, אני עדיין נקראת מאוזנת? מודעות לדור השפע והפומו. אנחנו נמצאים בכל כך הרבה מסרים, גם אוריה סיפרה על המחשבות שלנו, ואנחנו כל הזמן רוצים להיות בכל מקום ובכל הזמן. האם אנחנו צריכים להיות בכל מקום? האם אנחנו צריכים להיות בכל הרצאה? של אשדוד טוב, כן. אבל האם אנחנו צריכים להיות בכל דבר? לא בטוחה. והדבר האחרון זה היכולת שלנו להיות בזמישות. מכירים את המושג? אג'יליטי, זריזות וגמישות. כמה אני יודעת לתכנן את הזמן שלי שונה במצבי לחץ, במצבי חירום, במצבי מלחמה, ואני לא נדבקת את התכנון שלי. אז אלה 4 דברים על ניהול זמן, ואנחנו עוברים לדבר החמישי והאחרון, שבעיניי הוא הכי קשה, חברים. כמה מאיתנו מצליחים לעצור את האוטומט ולהסתכל על החיים שלנו ולשאול את עצמנו, האם אני נמצאת במקום שאני רוצה להיות בו? האם אני אוהבת את המקום שאני נמצאת בו? לא בטוח, דרוש הרבה אומץ כדי לדעת, כדי להיות שלם או שלמה עם המקומות שאנחנו נמצאים בהם. אז אני מציעה לכם לעצור את האוטומט, להסתכל על עצמכם, להסתכל על הזמן שלכם, להסתכל על המשימות שלכם, על החזון שלכם. וככה 3 כלים שאני משתמשת בהם זה קודם כל כתיבה מתבוננת. זה לא כתיבה של לכתוב שירים או סיפור, זה לכתוב את מה שיש לי בבפנים שלי. בבוקר כשאני קמה וקשה לי, או שיש לי איזשהו אתגר ואני רוצה לפרוק למישהו, ולא תמיד יש לנו אותו זמין, תכתבו את הדברים לעצמכם, אף אחד לא יראה. לתעד ולחגוג הצלחות, בדיוק מהסיבה שלפעמים אנחנו לא תמיד מצליחים, ואנחנו צריכים להזכיר לעצמנו שכן, יהיו גם ימים פחות טובים, אבל עדיין, כשיש לי את ההצלחות מול העיניים, אני יודעת שאני יכולה, ואני יכולה יותר. ובסוף, ללמוד על כישלונות, אני יודעת שאת הערב הבא הקדשתם לזה, וזה כל כך חשוב, שאנחנו נמצאים בדור השפע, והפורמו, והאינסטגרם, והטיק טוק, שזה אחלה, אבל הרבה פעמים אנחנו שוכחים שהחיים שלנו הם לא פילטר. החיים שלנו הם החיים עצמם. ואיפה אנחנו מודעים לזה ויודעים שכישלונות הם חלק ממש חשוב ואפילו לפעמים כיפי של החיים. טוב, נגמר לי? אז אני מסיימת. אז אני מאחלת לכולנו להמשיך להשפיע ולהגדיל את מעגל ההשפעה שלנו כמה שיותר, ושלא נדאג, ושנגיד בנימה הזו שיחזרו כולם ושנהיה בריאים, וכל בוקר מחדש אנחנו נקום ונחפש ונמצא את המשמעות האמיתית של חיינו, כי רק ככה
אנחנו נצליח גם להשפיע על עצמנו, על הזוגיות שלנו, על הבית שלנו, על הסביבה שלנו, על הקהילה, על העיר, על המדינה, על כל מה שנרצה. כשאנחנו במשמעות שלנו, אנחנו הכי טובים שיש. אז תודה רבה, אני הייתי קרן, אתם מוזמנים להכיר, לעקוב ולהתחבר, וזהו. תודה רבה לקרן. טוב, אז אתם בסדר? אנחנו בטוב? אז אחרון חביב, לפני שאנחנו מסיימים את הערב הזה, אני רוצה להזמין את חיים בנישו. חיים הוא גם המנהל של השלומפר, וזה שנתן לנו את האכסניה היום, והוא גם אדם מרתק, שאני בטוחה שיש לו הרבה מה להגיד ולשתף אותנו, אז אנחנו ממש ממש נשמח לשמוע. חיים, הבמה שלך. ערב טוב. תודה רבה, אני גם אגיד. תודה רבה לכל האמיצים והאמיצות שעלו והביאו לנו מהידע שלהם. למדתי פה המון, לכולכם, ביחד. תודה לקרים, תודה לאלכס, תודה לשמואל שלא כאן. לא הכנתי כלום, אבל אנחנו נאלתר עם כל מה שדיברו פה, דיברו על ניהול זמן ועל שיווק ועל AI, על כל מיני דברים, ועל רעיונות ויזמות. אז אנחנו ככה נדבר על הדברים בנושא. אדם אחד בא אל הרב ואמר לרב, רב, מאוד קשה לי בעבודה. והרב אמר לו, אני אברך אותך, אין בעיה, אמן ויפטרו אותך. הוא אמר לו, לא, אתה לא הבנת אותי, אני צריך את העבודה הזאת, היא קשה אבל אני צריך אותה. הוא אמר לו, אם קשה לך בעבודה, ולא טוב לך בעבודה, ולא טוב לך בלי העבודה, כנראה שהבעיה בכלל לא בעבודה. הבעיה אצלך, תלך לטפל בזה. רציתי לדבר איתכם על יזמות, ועל מה מגיע בכלל יזמות. אמרו לפניי, היזמות מתחילה בעצם מרעיון. לכולם יש רעיונות, איך הופכים רעיון מסתם רעיון ליזמות. מה זה בעצם יזם? זה אדם שלוקח איזשהו רעיון שהיה לו בראש, ועושה איזשהם פעולות כדי לקדם אותו. בסופו של דבר, להביא אותו למצב שמשהו שאפשר לסחור בו. עולות שתי שאלות. איך אני אדע אם הרעיון שלי בכלל הוא רעיון טוב, ואיך אני אדע בכלל אם אני יזם טוב ומספיק ראוי כדי לעשות את הרעיון שלי ולהביא אותו הלאה. זה שאלות שעולות אצל כולם, ולכולם יש את המחשבות האלה של אוי, אולי אני לא מספיק טוב, אולי אני לא... ניסיוני אני אומר, כל הזמן אני מרגיש שאני לא מספיק טוב לעשות, ובסופו של דבר זה פועל. זה לא משנה אם הרעיון שלי קטן או גדול, אם הוא מפחיד או שהוא לא. אני אישית אוהב ללכת על רעיונות גדולים ומפחידים, וחושב שאם הם לא, אז כנראה הם קטנים מדי בשבילי. זה נקרא ADHD למי שיש. שאם משהו דורש הרבה רצון ודורש את כל המשאבים שלי, אז אני אתן את הפול פאוור עליו, או שאני אהיה שענן לדברים שהם קטנים. אז איך אני אדע אם הרעיון שלי טוב? אני אדע אם הרעיון שלי טוב, דבר ראשון שאני צריך לעשות זה לדבר עליו. בצורה הזאת אני קודם כל נותן לו איזה שהם חיים בעולם. נראה לי שכולכם יודעים שעדיף עם רעיון לדבר עליו ולתת אותו לאחרים ולא לשמור אותו אצלך בלבד. זה ממש כמו לעבוד כל החיים, לקרוא את התחת ולחסוך את הכסף ולא לבזבז בכלל. אז אנחנו דבר ראשון מדברים על הרעיון. דבר שני, עושים איזה שהן פעולות קטנות. מה זה אומר פעולות קטנות? זה יכול להיות לכתוב ברשת החברתית מה אתם אומרים על הרעיון שלי, יש לי יוזמה כזאת וכזאת, ולשמוע תגובות. זה יכול להיות סתם להתלבש כמו האיש הזה שכבר הצליח ברעיון וללכת ככה שבוע שלם. כל פעם אולי שאתה תעשה, אתה נותן לו עוד חיים. מה יקרה ברגע שתיתנו לרעיון שלכם חיים? אתם תתחילו לפגוש אנשים בדרך שקשורים איכשהו לרעיון, והעולם והיקום ישלח לכם שליחים שאיכשהו ידברו איתכם על היוזמות האלה ויקפוץ לכם, דיברו על AI, אז יקפוץ לכם בפייסבוק הרבה דברים שבכלל קשורים לרעיון הזה. ועוד דבר נוסף שאנחנו נקלוט זה שהיקום מריע למעשים ולא למחשבות. ברגע שאנחנו מתחילים משהו, היקום מתאגד בשבילנו שנצליח, והוא נותן לנו תמיד דחיפה. הוא אומר, הוא פתח לי פתח כחודו של מחט, פתח לך פתח כחודו של עולם. ונלמד מזה שזה לא משנה, הרוח לא תנשוב במפרשים שלי,
אלא אם כן בניתי אותם, לא רק כי חשבתי עליהם. אז מהרעיון הזה הופך ליזמות ברגע שהתחלנו להניע אותו לפעולה, גם אם זה בדברים הכי פשוטים, להתלבש, לרשום בפייסבוק, לדבר על זה עם איזה חבר או שתיים. ודבר אחרון, כאילו, אני אעשה קצר, כי אני לא... אם תרצו אני אזרום, אחי. זה הבית שלך, זה הבית שלך. יזמות בכללי, כל עניין העסקים, לדעתי, כן, איך שאנחנו לוקחים אותו בפן הרוחני שלו, כמו מערכת יחסים. ולמערכת יחסים לעולם אי אפשר להיכנס ולהגיד לעצמי, אני רוצה להיות מאושר, אז אני אמצא מערכת יחסים והיא תעשה אותי מאושר. אתה לא תמצא מערכת יחסים וגם לא תהיה מאושר. למערכת יחסים כלשהי, גם אם זה יזמות וגם אם זה מערכת יחסים בפועל, אתה צריך לבוא עם העושר שלך ולדעת איך אני יכול להעניק לדבר הזה ואיך אני יכול לתרום לו ולממש אותו כדי שהוא ימשיך ויפרח ויפרוס כנפיים ובאמת יהיה רעיון טוב. אז ככה, סתם שתדעו, נכשלנו במלא רעיונות, שלא תחשבו שהם מלא כישלונות בדרך. אבל את הטובים מביניהם וכאלה שחלק מכירים, מי שכאן באזור וחלק לא, אז הרעיונות הכי מטופשים והכי כיפים, בוא נגיד שהלכנו נטו עם הלב ונטו עם הים, להתמסר ולבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו להיות צינור ולהעביר את זה הלאה, את הסופר כיף הזה, אז כל זה הוא הגשים ונתן וראינו תוצאות הרבה יותר אם החלום היה כאן, אז התגובות היו פה ונראה לי שזהו, תודה רבה לכם, היה כיף ככה נקרא. כן, בדיוק. מה המשמעות של שם של פארק? שלומפר זה אומר אדם מפוזר. אנחנו לא מאמינים שלחיות ולמות זה העיקר, תודה, לחיות ולימודים וחברה וצבא ונישואים וילדים ואפשר ליהנות מכל הדברים. אני נשוי, יש לי ילדה אחת ועוד ילדה עוד חודש בעזרת השם תיוולד, אז אני יכול לחיות את החיים וללכת ולטייל עם האישה או בלי, בכללי לחיות את החיים ולאהוב אותם ולא... הסימני שאלה זה מה שיפה בחיים ולא התשובות, הדרך היא יותר יפה זה מה שהשלומפר אומר. אנחנו תכף מוכרים פה, סתם שתדעו, יש לנו עד, בעזרת השם, עד אוגוסט וכולם שואלים מה תעשה אחר כך, כאילו והתשובה שלי אני לא יודע, אני מת עליה ואני חושב שהילדים בני 20 נגיד שיש להם מלא שאלות שהם לא יודעים מה לעשות עם עצמם, זה הדבר הכי יפה בעולם, והאנשים הכי מעניינים שהכרתי בחיי הם בני 40 ועדיין לא יודעים לעשות עם עצמם. אז... אפשר לעשות הכל. תודה רבה לכל המרצים, תודה לכם, תודה לכל השותפים. ואני רוצה רגע להגיד משפט וחצי, כי לא דיברתי היום, אז כן חשוב לי להגיד מאיפה החזון נולד. תקשיבו, אני אומר את זה כל פעם, כבר פעם שישית נראה לי. אין לי זין לנסוע לתל אביב כדי להגיע לערבים כאלה. אז באמת שאין לי. ובאמת יצרנו יחד עם שותפים, שבמקרה אשתי קרין, ויחד עם סרדינס, ואלון שמצלם כל ערב בהתנדבות ומעלה את זה אחרי זה ליוטיוב, ובכלל גיליתי המון אנשים מדהימים, מורצים, ואביאל אלון שעזר לנו פה עם כל המקרן, וסרדינס שאתם בכלל לא רואים אותו, אבל מאחורי הקלעים, וואו, ופלורי שוואלה אין עליך פלורי, באמת תקשיבו, אחד מהדברים שהייתי הכי רוצה ליצור מהערבים כאלה, שיהיו ערבים כאלה בלעדיי, שהדבר הזה ירוץ כמו כל יזם אמיתי. יזם מחפש ליצור משהו שעובד, סוסטנבילי, וללכת ליוזמה הבאה. זה אחד מהמטרות שלי, והאמן שהיא תתגשם, ואני בטוח שהיא תתגשם. וזהו, אני לא אפור יותר מדי, ושמעו, הייתם מעולים בזמנים, טירוף, כאילו, טירוף. ותודה לכם. מוזמנים להגיע לערב הבא, ב-24 לחודש, שבוע הבא, הוא יתקיים במטילדה בדיוק באותו יום, בדיוק באותה שעה, והוא יקרא פאק-אפ נייטס. אנחנו רגילים ללמוד מהצלחות, אז הפעם אנחנו נלמד מכישלונות, אנחנו חושבים שזה חשוב. זהו, נתראה, תודה לכולם ותהנו מאחלה הערב.